שלום חברים, היום אני הולכת לעשות אתכם כמה תרגילים. כמו שאתם רואים, לוח המתמטיקה שלי או שלכם, אפשר כל זה. אוקיי, מי שלא מכיר חשבון, אז בואו אני אעזור לכם. ואם אתם רוצים עוד חלק, אז תגידו לי בתגובות פה למטה, ותעשו סאבסקרייב, לייקים, אוקיי? אני אשמח מאוד. אוקיי, עכשיו מי שמכיר תרגיל מאונח. מה זה מאונח? מי רוצה? תגיד בתגובות. מי שיודע שיגיד כן, אני מכיר מאונח. תרגיל מאונחים או מאונח. כל קיצור. למשל אם קשה לכם, תרגיל למשל 22 פחות 1 שווה לא יודעים. אנחנו לא יודעים, אוקיי? אז אנחנו הולכים לעשות בתרגיל מאונח. 22 פחות 1. אסור לשים את האחד בעשרות או בעשרות אלפים. אסור, אוקיי? מובן? אוקיי. ואז רק האחד צריך לשים ביחידות, אוקיי? רק ביחידות האחד. תסתכלו טוב טוב, או שתפסיקו בדף, שתדעו ותבינו, אוקיי? ו2 פחות 1 שווה 1, ו2 פחות כלום שווה 2. בגלל שמעבירים את ה2 כי אין לו פה 0 או משהו או חברו, אז שמים אותו פה, אוקיי? פה. ברור? מובן? מי שלא מבין, תגידו בתגובות, אני אעשה עוד חלק 2 או חלק 3 כי אני מבין. אוקיי. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לעשות תרגילים יותר גדולים, יותר כאילו גבוהים. אז בואו נראה אם אתם יודעים. אוקיי. 400 פחות 200 פחות איך קוראים לזה? רגע, פשוט יש לי צבע ביד. ומי שרוצה עוד חלק, הנה, בסרטון הבא אני אראה לכם איך עושים, כי עכשיו לרגע אין לנו זמן, אוקיי? אז אני ממש שמחה שתעשו כמו שאמרתי בראשון, אז אני ממש מקווה. ביי חברים, אוהבת אתכם מאוד.